הייתי רוצה להזן טיפה את המוזיקה של הדיון בשעתיים שאני שומע אותה. לא בגלל ש... אני בסדר גמור. אמיר גלור, אינפיניטי, אני גר בבייג'ין. יש לנו כ-20 קרנות השקעה בסין, שכולם עושות השקעה באוריינטציה ישראלית. אני אם זה בשיתוף עם מומחים ישראלים, חברות ישראליות, ג'וינט ונצ'ר, השקעות בישראל, או השקעות שקשורות לחברות ישראליות בסין. אני עובד שם כ-13 שנה, ונמצא שם עם 4 ילדים, שהם חלקם באוניברסיטאות הסיניות, חלקם בבתי ספר המקומיים, וחי איתם. ואני חי את הנאום של ישראל-סין, כל התקופה הזאת, זה קיבל תאוצה דרמטית מאוד בשנתיים האחרונות, בעיקר מאז ביקור ראש הממשלה. אני חייב להגיד שאני מסכים ב-100% עם כל הפאשן שנשמע פה מאנשים על הקשר בין ישראל וסין, אבל חייבים לאזן את זה. ואני לא רוצה לאזן את זה מבחינת הסיכונים הפוליטיים או סיכונים ביטחוניים. אני רוצה לאזן את זה בצד של מה שנקרא היום אחרי. אוקיי, אז יש משיכה ויש סינרגיה ויש עניין ואפשר לעשות פה מרכזי פיתוח ואפשר לקבל כסף מסינים. הכל נכון, ואפשר. אבל בסופו של דבר יש פה אלמנט של שמן ומים. יש פה מערכות שבבסיס שלהם, ה-DNA הבסיסי, הוא שונה לחלוטין. הוא שונה לחלוטין בגלל העם הסיני גדל בסביבה רגולטורית אחרת, בסביבה פוליטית אחרת, בסביבת חינוך אחרת לגמרי. הפעילות החברתית שלהם בינם לבין עצמם היא שונה לחלוטין מהפעילות החברתית שישנה כאן. הם עובדים בינם לבין עצמם. אין אלמנט זה לא מדינת הגירה ולא מדינה פתוחה בקטע החברתי. אין הרגלי עבודה של היום אחרי שמסוגלים ליישם לאורך זמן בהתמודדות עם שינויים ומשברים במרחקים גיאוגרפיים גדולים עם ההבדלים התאומים שקיימים בקווי החשיבה. בעצם המוח עובד אחרת. וכמעט כל סיטואציה, מה שמישהו רואה אדום, אחד מסיני הוא כתום, וככה לירוק. אז אני חושב שהאתגר, אם רוצים בפורום כל כך מכובד, במקום כל כך מכובד כמו פה, אני חושב שאנחנו צריכים לאזן את הפרסומת ליחסי ישראל-סין ולדבר, ואותי באמת הסיכונים, יש לי מה להתייחס, כי אני רקע שלי הוא ביטחוני מלא, אני רואה להגיד מילה שתיים על הסיכונים הביטחוניים. אבל הסיכון האמיתי שאני רואה הוא סיכון של כישלון של אקסיטיושן, של יישום של תוכניות ושל השקעות. עכשיו, אם השקעות הן פסיביות לחלוטין, אז תראה, זה כמו השקעה, זה כמו שאני את המניה, זה לא משנה. אבל ברגע שרוצים לעבוד בצדדים משותפים, או רוצים לייצר מערכת משותפת של בנייה, כאשר כל מערכת החוק, רגולציה, הנורמות, טווחי הזמן, ההשפעות הפוליטיות היא שונה לחלוטין, זה אתגר אדיר. ולצערי אני לא רואה, לא ברמה הממשלתית ולא ברמה של מכונים, את ההבנה בכלל שצריך להתמודד פה עם אתגר אדיר שמעצמת ענק נכנסת לפה בכל מיני היבטים, אבל אין פה את הכלים האלה להתמודד עם מערכת יחסים לאורך זמן. ואני אומר את זה כי אני כל יום, לצערי כמעט 24 שעות צריך להתמודד עם הבעיה הזאת. זו בעיה קשה, זה כל הזמן לווסת בין אנשים ובין... והמיסקומיוניקיישן הוא ברמה של 95% עד 99%. זאת אומרת, אנשים יגידו אותו משפט בדיוק, הוא יתורגם במדויק לשפה השנייה, וב-90% מהמקרים יבינו דברים שונים לחלוטין. וה-expectation, צריכו לי שאני צריך להגיד, המערך הציפיות הוא שונה. מצפים לדברים שונים ורוצים דברים שונים. במקרו רוצים אותו דבר. רוצים חדשנות, הסינים צריכים את החדשנות, שדרך אגב, במרכיב הסיכונים, ברור שרוב החברות הסינים הגיעו תחרות לחברות ישראליות. תחרות קטלנית בחלק מהמקרים, בחלק מהמקרים לא. כי בכל זאת תרבות האינוביישן שלהם יהיה מדהים, הוא יהיה שונה קצת. האינוביישן שלנו יותר דיסטרקטיב, הוא יותר סיירת מנכ"ל סטייל. האינוביישן שלהם הוא אינקרימנטלי וסקייל, אבל גם יהיה תחרות, אנחנו מגדלים תחרות פה וזה בסדר, זה לא דבר שאפשר בכלל למנוע אותו. אבל עדיין יש לנו חפיפה ברצונות והפוליטיקה מסתדרת טוב מאוד כרגע.
גם בגלל טרור וגם בגלל מעצמתי ומטבעי ולמידה, ומאוד אוהבים ללמוד, כי אנחנו יהודים סוף כל חכמים, אז נלמדו מאיתנו. אבל אם לא נבנה פה דרך להתמודד נכון עם המשברים שיבואו, אלא זה עד המשברים, זה יותר סייקלים גם, וחוסר הבנה, ולא המכונים שיפעלו פה, לא ימצאו דרך לפתח מילון. בואו נתחיל במילון פשוט, כדי שהקומוניקציה תהיה יותר טובה, ויהיו פה מוסדות שהם מוסדות גישור למיניהם, מוסדות שיגשרו לא רק התקשורת, אלא לסכסוכים, כי אי אפשר ללכת לבית משפט, אי אפשר ללכת לבית משפט שם, אי אפשר ללכת לבית משפט פה. בשני המקרים המשמעות של זה, זה סוף הדרך, סוף הדרך לדורות, זה דבר שאי אפשר לעשות. אז אין פה שום מחנה להתמודדות, ויש פה הרבה מאוד עסקאות, ויהיו עוד הרבה עסקאות, ומה יקרה, מה נעשה? אז בדרך כלל מה שקורה זה איזשהו דיסקונקשן מלא, ומתחילים לכל מיני אנשים בדרך לרוץ ומדווחים, לפתור את הבעיות, אבל זה קשה. עכשיו, לישראלים נורא נורא קשה, ובצדק, להתמודד עם השינויים, כי השינויים בסין הם לא שקופים. אנשים מתחלפים, הממשלה משנה טון, משתנה רגולציה, או חושבים שתשתנה רגולציה. יש תחרות, יש אינטרסים אישיים, יש משברים שנובעים מתהליכים של קשורים לשחיתות, ואין שום ויזיביליות. זאת אומרת, אין לך בשום מקרה הבנה מה בעצם גורם לצד השני לפעול כמו שהוא פועל. והתוצאה של זה היא באינטראקציה, בפועל, גם באינטראקציה של הולכות טוב, שהיכולת ליישם עסקה מלאה מהתחלה של עסקה הוא בערך 1 ל-100. זאת אומרת, הרומן הראשוני, החיבוק, הנשיקה הראשונית, הדייט, אז אין בעיה, אני מוכן לקבל גם 20. המגע הראשוני הוא קל מאוד לעשות אותו. רק תיקנתי אותו 1 ל-20. אני 100%, זה יכול שהעסק יצא 1 ל-20. אמיר, אני מתנצל, אבל אני צריך... אני אין בעיה. לא, אני חשבתי שתדבר גם על הפעילות הספציפית. שלנו? כן. אתה רוצה שאני אתפרסם? דקה. בסדר גמור. הפעילות הספציפית שלנו, אנחנו מנהלים כסף סיני, השותף הגדול שלנו הוא הבנק לפיתוח סין, בנוסף זה יש לנו משקיעים סינים פרטיים. המשרדים שלנו ברחבי סין הם מורכבים מכספים שבאים מממשלה מקומית, בדרך כלל גוף ממשלתי ושוק פרטי, מהדירוג. רוב הקרנות שלנו הם ב-R&B, ועכשיו בגלל שאפשר להוציא R&B אז יותר עסקאות באות ב-R&B לישראל עצמה, ולא אז משקיעים בפעילות ישראלית שנמצאת בסין. יש לנו גם קרנות דולריות שבוצעו השקעות בחברות, והנפקנו בסין עצמה, דבר שנחשב בלתי אפשרי. 5 חברות, אחת מהן היא ממש ישראלית באופן מלא, וכל השאר זה לי מעורבות ישראלית, וזה הנפקות בבורסות של שנגחאי, סנג'ן, זה לא הונג קונג. זה בעצם אנחנו הקרן הראשונה בסין בכלל, כי הנושא של קרנות השקעה עוד נפתח רק ב-2003-2004, אנחנו 0.01, הראשונה בעולם. ובזמן האחרון נתחלנו לנו פלטפורמות אונליין שמעורבות באופליין. מה זה אומר? בונים דאטאבייס של כל המשקיעים הסינים, ומתרגמים את הדאטאבייסים של החברות הישראליות בסין, יוצרים מערכת של מידיה שמפיצה טכנולוגיות הישראליות על הרשתות החברתיות הסיניות, מקבלים חשיפה, יוצרים בלוג יומי שכותבים על טכנולוגיות ישראליות, וכתוצאה מזה בונים את המאגר ומחדדים מי מעוניין במה בצורה מדויקת, ועושים כנסים, שבעצם זה לא כנסים, זה בעצם סוג של רודשו, שאחד מהם עשינו במשרד הכלכלה, באמת הגיעו 2,300 משקיעים, כאשר ציפינו לסדר גודל של 800. כתוצאה מזה אנחנו נביא לארץ בין ה-24 ל-26 בספטמבר, לקראת סוף ספטמבר, וגם שבוע החדשנות של ישראל, אנחנו נביא כ-1,000 משקיעים סינים שמעוניינים לפגוש, והמטרת העל שלנו תהיה להקטין את ה-hit rate, לא להגיע ל-1 ל-100 או 1 ל-20, תלוי מאיפה אתה מודד, כי זה שוחק את החברות, חברות נשחקות, יש כמה חברות בעלות השקעה, אבל הרבה מאוד חברות פוגשות הרבה מאוד צפרדעים, צריכים לנשק הרבה צפרדעים, והנסיך לא תמיד יוצא ויש כאלה שנמאס לנשק צפרדעים והם עוברים לנחשים, ואנחנו צריכים למצוא את הדרך להגיע למצב שבו אתה מכיר את הצפרדע לפני שאתה משק אותה ולהעביר את האינפורמציה לפני, ולכן צריך לעבור ברשתות החברתיות, צריך לתרגם לסינית, אבל לא לתרגם את
את המילאים, צריך לתרגם את המסר. מה אתה רוצה להביא את המסר? ועכשיו תן לסינים, הם יתרגמו את זה נכון, הם יעשו את זה כדי שאפשר לספוג את זה, ושיגיעו לארץ הם ידעו עם מי מדברים ומה רוצים. לצערי החברות הישראליות, יש להם, מסתכלים על הסינים כשני דברים, הוא כספומט מול הרוכש, קונה, זאת אומרת לי, אני רוצים למכור ורוצים כסף מסינים. עניינית שני הדברים נכונים, הסינים משקיעים ושוק גדול, אז באופן טבעי זה מה שהחברות רוצות. הבעיה שצריך להגיע לרמת סופיסטיקיישן הרבה יותר גבוה, אתה לא יכול לבוא ולהתייחס ככה כי זה לא יקרה. יש המון layers נוספים וצריך להכין תשתית ליום שאחרי. והמטרה של, גם של מכון מעבר לנושא של להעריך את איך מתמודדים עם הבעיות שיהיו, זה גם איך מקטינים את ה-hit rate, שלא יהיה מצב של בין אם זה 1-20 ו-1 ל-100. שיהיה מצב שבו אתה מתנהל בסטנדרטים קרובים למערב, שחותמים הסכם ראשוני, מה שנקרא MOU או letter of intent, שהסיכויים יהיה 1-3 לעסקה, ולא לסכום, כי אחרת זה שוחק את המערכת, זה מאבדים אמון, ואז כשמשהו אמיתי אתה לא מזהה אותו, זה זאב, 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 אתה לא מזהה, אתה מפספס את ההזדמנות. אנחנו יכולים, הפוטנציאל הוא אדיר, אבל צריך להראות לזה צורה הרבה יותר מקצועית מאשר איזה כיף. יש לנו עוד אנגלוסן חדש. תודה, אמיר. דני כתב